למה כולם כל כך שמחים? מה מיוחד כל כך באומן? למה כולם משתוללים ומייבים ידיים עד למעלה? נח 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 מה מאומה? נח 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 מה? קוראים לו רבי נחמן, שולט במערכת, אוצר של ישועות, מתנה שלא נתפסת, זה מעיין שופח, כובש וגם נורח. עלינו על הגל גל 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 גל. כולם ידיים באוויר, זה גאולה כל מה שקורה פה. כולם חוגגים ואוהבים את כל מה שצריך אתה מוצא פה. נח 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 מה מאומה? נח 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 מה? קוראים לו רבי נחמן, שולט במערכת, אוצר של ישועות, מתנה שלא נתפסת, זה מעיין שופח, כובש וגם נובע. עלינו על הגל גל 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 גל. קוראים לו רבי נחמן, שולט במערכת, אוצר של ישועות, מתנה שלא נתפסת, זה מעיין שופח, כובש וגם נובע. עלינו על הגל גל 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 גל. שולט במערכת, אוצר של ישועות, מתנה שלא נתפסת, זה מעיין שופח, כובש וגם נובע. עלינו על הגל גל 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 גל. קוראים לו רבי נחמן, שולט במערכת, אוצר של ישועות, מתנה שלא נתפסת, זה מעיין שופח, כובש וגם נובע. עלינו על הגל גל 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 גל. בשעה טובה, יש לכם אירוע. רוצים שהוא יהיה קצת שונה מהרגיל? אפשר תמיד להזמין את הנחמנים. 050-4100-536. רק בשמחות. נחמנים.